תעצרו רגע, אתם קולטים בכלל באיזה מרחק היינו אתמול מקטסטרופה? אם לונין לא שם את היד בדקה ה-90, אנחנו מדברים על פיטורים ורעידת אדמה, וזה בדיוק הסיפור. זה לא משנה אם זאת טלוורה, מהליגה השלישית, או כל קבוצה אחרת. הבעיה היא לא היריבה, הבעיה היא שהכדורגל של ריאל מדריד פשוט מת. שום דבר לא מתרומם, אנחנו נראים כמו אוסף של כישרון בלי שום כיוון. ובואו נדבר על הפיל שבחדר, צ'אבי אלונסו. הדיווחים בספרד הבוקר קוטלים אותו, ובצדק. אומרים החליפה של ריאל מדריד גדולה עליו, שהוא מפחד לקבל החלטות. במקום כדורגל, נראה שהוא עסוק רק בלנהל אגו. איך יכול להיות שאמבפה משחק 90 דקות מול דייגים, רק כי הוא רוצה לרדוף אחרי השיאים של רונלדו, במקום לשמור כוחות? אלונסו איבד את הקבוצה. הניצחון הזה הוא פלסטר על רגל שבורה. הפרויקט הזה הולך לשום מקום. אין שיטה, אין ביטחון, ויש בעיקר תחושה שאנחנו חיים על זמן שאול עד הפיצוץ הבא. האם לדעתכם צ'אבי אלונסו צריך לסיים את העונה, או שזה הזמן לזעזע לפני שהעונה הזאת בורחת לנו לגמרי? תכתבו לי בתגובות.